שלום לכם. היום אני מספרת לכם על דירה בדרך נמיר 123 שמאחורינו. אנחנו נמצאים כאן 5 דקות מפארק הירקון, כמו שאתם רואים, ציוד ציפורים, כיף גדול. הבניין בעצם עומד להריסה, אתם רוכשים דירה שהיא היום 52 מטר, הולכת להפוך להיות דירת 3 חדרים בפוטנציאל, 62 עד 64 מטר, פלוס 10 עד 12 מרפסת, מעלית, חנייה.